אני דוקטור אילן קיציס, קרדיולוג בכיר בבית חולים איכילוב ופנימאי, מומחה לגורמי סיכון, ואחד הנושאים היותר שכיחים שיש, אחד המחלות והמצבים היותר שכיחים שיש, קוראים לו פרפור פרוזדורים, ולא פרפור חדרים, שזה דום לב, אז זה פרפור פרוזדורים. אומרים לזה פרפור מכיוון שעליות עושות מן תנועת פרפור כמו מפרפרים. המצב הזה הוא מצב שבו העליות, כמו שאמרתי, כמו מפרפרות. בדרך כלל, עליות מתכווצות, החדרים מתכווצים, עליות מתכווצות, חדרים מתכווצים בצורה סינכרונית, אחד אחרי השני, בגלל איזשהו גירוי חשמלי שעובר, שיוצא מהקוצב הטבעי של הלב. אתה יודע, הלב, אם מנתקים אותו, הוא עדיין יכול לעבוד לבד, כי יש תאים שמוציאים אימפולס חשמלי, הוא עובר מהעליות לחדרים, מעליות לחדרים. אבל בעיקר בגלל יתר לחץ דם, עיבוי הלב ושינוי משהו באנטומיה של העליות וגם של החדרים, כתוצאה מכך הולכת לאיבוד הפונקציה הזאת של הקוצב הטבעי, ועליות מוצפות בגירויים חשמליים בלי סדר, בכמות ובמהירות עצומה של מאות רבות של גירויים לשנייה, לדקה, סליחה, ובמקום להתכווץ בצורה נורמלית, הן מתחילות לפרפר. הדבר הזה שכיח מאוד. משהו בין כ-12%, בין 10% ל-15% באוכלוסיות מעל גיל 75, סובלים מפרפור עליות או כרוני, או בא והולך, פרוקסיסמלי לסירוגין, סובלים מהמחלה הזאת וצריכים טיפול. אז בואו נגדיר. פרפור, דופק לא סדיר, כן? שיכול להופיע בכמה צורות. האחד יכול להופיע מה שאנחנו קוראים פרפור פרוקסיסמלי, כלומר בא והולך, או לסירוגין. כלומר היה לו פרפור, הוא הלך לבית חולים, קיבל תרופה, הדופק חזר להיות דופק לב סדיר, תקין, כעבור שנה, חצי שנה, חודשיים, חודש, חמש שנים. חמש שנים. היה לו עוד אירוע של פרפור פרוזדורים, עוד פעם הלך, הוא חלף לבד. הוא הלך לרופא, והרופא נתן לו תרופה, הוא הלך למיון ונתנו לו תרופה לבריד, או לא, ועוד פעם חזר לקצב לב סדיר. יש כמובן את הפרפור, אנשים שהם כל הזמן, הדופק שלהם בקצב לב שנקרא פרפור פרוזדורים. וזה פרפור כרוני, קבוע, פרמננטי, אוקיי? כך אנחנו קוראים לו. ואנשים האלה יישארו לכל ימי חייהם בקצב לב שאיננו סדיר, פרפור פרוזדורים, אבל לא סובלים וחיים יהיו בסדר. מה הסכנה הגדולה, כמו שאמרתי? הסכנה הגדולה בפרפור, בדופק פרפור, הוא לא בכך שהפרפור גורם לאיזשהו חולי בעצמו, אלא שהוא מאפשר יצירת קריש דם שעלול לעלות למוח או לכליות או לעיניים או לרגליים וכו'. ושם הסכנה הגדולה. ולכן הטיפול מחולק לשתי זרועות. האחד, לתת כדורים לדילול דם על מנת שלא ייווצר, גם בנוכחות פרפור, לא ייווצר קריש דם בתוך העלייה, ושזה לא יוכל על כן לעוף למעלה. והטיפול השני והזרוע השנייה הוא טיפול בפרפור עצמו, בהפרעת הדופק. עכשיו יש אנשים שהפרפור שלהם מאוד מהיר, טק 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 טק, רץ רץ, וכל מה שמאפיין פרפור הוא שגם במאמץ קל יחסית הוא עלול, הדופק פתאום עלול לעלות בצורה לא פרופורציונלית לדרגת המאמץ. יש מצב שהפרפור הוא פרפור מתמשך, או מה שפרסיסטנט אנחנו קוראים לזה, כלומר שלאיש יש כל הזמן דופק פרפור פרוזדורים, אבל עוד לא הוכרז שזה הדופק הקבוע, הדילול דם הוא שימנע את האירוע המוחי, בנוכחות פרפור או לא בנוכחות פרפור. אנחנו נוהגים לתת טיפול לדילול דם בחולה שמפרפר, בחולה עם פרפור שהיה לו פעם וחלף, או שיש לו פרפור כרוני, או שהוא היה ממושך וחלף. לא חשוב, ברגע שהוא נכנס למגרש המפרפרים, הוא צריך התייחסות לגבי הצורך בטיפול מניעתי לדילול דם. למי שיש פרפור, זאת לא מחלה או מצב חולני אחיד. תמיד יש עוד דברים שצריך לקחת בחשבון, כמו החולאים האחרים, כמו מצב החולה, כמו התלונות של החולה, כמו הגיל, כמו המהירות של הפרפור, כמו
האם יש גם הפרעות קצב נוספות שאפשר לסדר. ולכן צריך לפנות לאנשים שיכולים להפעיל שיקול דעת מתוך היכרות עם הפרעת הדופק הזאת, ולהחליט החלטות מבין המון אופציות טיפוליות, להחליט מה התשלובת של הטיפולים הטובה ביותר עבור לא, עבורו, ובסופו של דבר להוציא החוצה מוצר אחד, כשאוספים המוצר האחד, הוא אומר, שמע, אתה צריך כך וכך.